This is טרנר, ברוכים הבאים אל המשחק הגדול של רבע גמר גביע המדינה ווינר, הפועל באר שבע מול מכבי חיפה בפתחו של שבוע רציני מאוד עבור שני המועדונים שביום שני הם ייפגשו במשחק המרכזי, אבל עכשיו ראש בראש. איך זה ייגמר? באמת שאין לדעת כשמדובר במפעל הכי מותח, הכי דרמטי והכי ישראלי שיש. גנח דוהר קדימה, מסירה לא טובה שלו, אבל ונטורה נמצא שם וגם יכול לבעוט מהטווח הזה. ונטורה! איום ראשון אל השער. את הקשר הדפנסיבי של הפועל באר שבע מגיע למצב בעיטה. לוקאס ונטורה מוצא את קיוף מוכן. ביטון, גנח מעביר לימין, גנח! שריף קיוף מציל כאן את מכבי חיפה. הצלה גדולה של קיוף מהניסיון הזה של גנח. כדור הזה הלך למסגרת. כן, קרן שלישית לפועל באר שבע, כדור מעולה של גנח. הולך לחיבור, לא. משחק הרגל של אופיר מרציאנו, ראינו גם בנבחרת, אנחנו זוכרים, טעון שיפור וכמעט שמכבי חיפה מנצלת, אבל עכשיו יש פה פנדל לזכות הפועל באר שבע. לא, אומר גרינפלד, מחוץ לרחבה. אין נבדל, איזה בור בהגנה של מכבי חיפה, וזה פנדל קל. פנדל, זה היה בפנים, זה פנדל. כן, זה 100%. מההתחלה אמר גרינפלד פנדל, משהו לא ברור היה בשפת הגוף ובסימונים שלו. בשורה התחתונה, כדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של באר שבע וצהוב לקיוף. דן ביטון אל הכדור, טרנר בשמיים. פנדל מדויק של דן ביטון שעושה עכשיו מחווה שכולנו מתרגשים ממנה, למשפחת ביבס. ויהי זכרם ברוך, גם אנחנו מוחאים כפיים על האקט הזה. הפועל באר שבע 1, צודק, אין ספק. באר שבע ראויה על השער הזה. היא הייתה ברוב שלבי המשחק של המחצית הראשונה, היא הייתה טובה יותר, היא יזמה יותר, היא תקפה יותר, היא נראתה יותר קבוצה במגרש, וכל הכבוד לה. עובר בקלילות גנח, איזה ריקוד של גנח. אין מסירה, אבל תמסור פעם אחד הילד הזה. הוא לא במצב טוב לביתה, היה לו כאן הוא במצב פי כמה יותר טוב. תגלגל לו את הכדור, זה 2-0, הוא בועט במצב בלתי אפשרי, הוא בועט לשער. אז הנה, יתרון מספרי כאן למכבי חיפה עם סבא ודין דוד. דין דוד עם ההזדמנות, דוד מנסה להשתחרר, מאבד את המומנטום, אבל סבא מגיע לעזור וסבא בועט לידיים של מרציאנו. הזדמנות ראשונה למכבי חיפה, בעיטה ראשונה למסגרת. לנגיעה ראשונה, דולנר חזיזה מול פונק, מצליח לעבור וצריך להעביר לימין, ועדיין שומר יפה על הכדור חזיזה. הנה עלי מוחמד משאיר את זה לאחור, סק גבוה, מהלך יפה של מכבי חיפה. קנגווה מול רפאלוב, קנגווה קיוף עודף. גם בעיטות לשער, גם מסירות, גם הלבעות, הכל הוא יודע לזה. שחקן על. וואו, מרציאנו טועה ודין דוד מקפיץ את זה החוצה. איזה מזל להפועל באר שבע, איזה פספוס של מכבי חיפה. בפעם השלישית הערב משחק הרגל של אופיר מרציאנו כמעט עולה ביוקר להפועל באר שבע. זה מזל יותר משכל, אתה יודע, מצב שאפשר היה להוציא ממנו יותר. מכבי חיפה עכשיו עם חזיזה מקפיץ את זה, זו ההזדמנות מהאוויר. הנה מרציאנו לוקח לקני סייף. הנה הניסיון הקודם, בעיטה יפה של סייף, ירידה טובה של מרציאנו. בינתיים דין דוד בתוך הרחבה, דין דוד סנטימטרים. המצב הטוב ביותר של מכבי חיפה. ראית דיה סבא איזה כדור נתן לדין דוד עכשיו. מדהים, הנה סבא, כדור אדיר ודין דוד, תראו כמה קרוב. איך אני אומר לך לפני זה הדקות של מכבי חיפה עכשיו, כמה היה חסר של... שלמה, אתה חשבת פעם לעסוק בכדורגל? אתה ראית? אתה מבין במשחק הזה? אתה ראית? והנה הכדור לסטויאנוב, מגרש, סטויאנוב כל הדרך, סטויאנוב נגלה אצל קיוף.
אין מה לעשות. אין מה לעשות. דווקא שבחר מאמר על כל הקופה, באה פה מתפרצת למופת, סטויאנוביץ' לשער, קיוב חוטף את הכדור לראש של ביטון. שני שחקנים של באר שבע למעשה רצו לכדור הנעדף הזה. ביטון היה הראשון שהגיע לכדור, ובאר שבע קרובה יותר מתמיד למשחק חצי הגמר. ויפה. רפאלוב שם, ורפאלוב הוא לא דחף את הדעת. הוא לא דחף. שלמה שרף אומר, מה הוא עושה? דחף את הכדור. זו השריקה האחרונה, גבירותיי ורבותיי. הנגב פורח, לא רק בליגה, גם בגביע. הפועל באר שבע היא ההצגה הטובה ביותר בישראל כרגע. 2-0, חד וחלק על מכבי חיפה ברבע הגמר. צמד של דן ביטון, נוקאוט באר שבעי למכבי חיפה. יונתן, הקבוצה הטובה יותר ניצחה.